In Tel Aviv, thousands of Israelis are gathering at Hostages Square for an emotional Saturday night rally. Among them are families of those still held captive in Gaza, who have endured months of fear and uncertainty. The demonstrators are calling on the government to act with greater urgency to secure the release of their loved ones. Organizers say the rally is not only a demand for action, but also a message of national unity, a reminder that behind every number is a family waiting for hope. As night falls over Tel Aviv, the chants grow louder, echoing through the city's streets. Bring them home. The nation watches as families and supporters come together, united by pain, resilience, and the belief that every life matters. אלא כנציגה של דור שלם של לבבות שבורים. אני מתרגשת להיות כאן הערב ליד אופק. אנחנו לא מאותו גיל ולא מאותו מקום, וכנראה שלולא הגורל שפגד אותנו לא היינו נפגשים לעולם. אבל נפגשנו בתחילת המאבק ומיד התחברנו. אופק הפך עבורי לאח גדול שמבין בדיוק מה אני מרגישה. שנינו היינו צעירים מאוד כשאיתי ואורון נחטפו, ואופק נאלץ לחכות כמעט 11 שנים שמדינת ישראל תחזיר את אורון. מי יבטיח לי שלא יצטרך לחכות 11 שנה עד שמדינת ישראל תחזיר את איתי? לוחם שריון גאה מצוות פרץ הגיבורים שנחטפו לעזה ממוצב נחל עוז. הזמן לא מרפא, הוא רק מעמיק את הצלקת. כל רגע שעובר הוא כאב נוסף. כל יום בלי תשובה הוא מלך על פצע פתוח בלב שלנו. להציל את איתי זה להציל את החיים שלי ושל משפחתי. נשארנו 11 משפחות חטופים מתוך 255. המספרים מצטמצמים והפחד שהם ייעלמו מתחת לאדמות עזה והגדר. כל יום שעובר הופך לקשה יותר. ואנחנו, המשפחות, לא מוותרות. אנחנו נמשיך להילחם, להזכיר ולדרוש את מה שמגיע ליקירנו לחזור הביתה. שהגיבורים הם תמיד אלה שלא ביקשו להיות גיבורים. אלה שנקלעו לסיטואציה בלתי אפשרית ונאלצים לשלם את המחיר הכי כבד, בזמן שאחרים רק מדברים גבורה, אבל לא באמת מיישמים אותה. אנחנו דור שנולד למציאות לא פשוטה, אבל עם לב חזק ואמונה, דור שמוכן להתגייס, להילחם ולעשות הכל בשביל העתיד של המדינה שלנו. אבל אני לא יודעת איך אפשר לדבר על ביטחון אמיתי אם החטופים עדיין לא חזרו. אנחנו דורשים מראש הממשלה וממשלת ישראל לגלות קצת מהאומץ של הגיבורים החטופים ולעשות הכל כדי להחזיר אותם. עד החטוף האחרון! עד החטוף האחרון! תפסיקו לדבר ותתחילו לפעול. איתי שלנו ועוד 10 חטופים הם לא גופות, הם בני אדם עם שמות, פנים, משפחות וחלומות, שנלקחו בכוח ועדיין חיים בלב של כולנו. המלחמה הזו לא תסתיים עד שכל החטופים חוזרים הביתה. כל עוד חסר אחד, המשימה לא הסתיימה. בלי איתי, המשפחה שלי לא שלמה. ובלי כל החטופים, המדינה שלנו לא שלמה. הגיע הזמן שהלב של העם הזה יחזור לפעום הפעם באמת. אל תשכחו, אל תתייאשו, אל תיתנו לשגרה להשתיק את הכאב. זה לא רק מאבק של משפחות, זה מאבק של עם שלם. תחזירו אותם עכשיו עד החטוף האחרון.